חדשות ספורט יום שני 4 באפריל, היום בחמישה לתשע בערב, שידור בערוץ הראשון, ביתר ירושלים מול הפועל באר שבע, כעת מקום ראשון מכבי תל אביב 68 נקודות, מקום שני הפועל באר שבע 66 נקודות ומשחק חסר, מקום שלישי ביתר ירושלים 54 נקודות ומשחק חסר. אתמול בליגה הישראלית בכדורגל ניצחה מכבי תל אביב 3-0 את הפועל רעננה משערים של ערן זהבי, טל בן חיים החלוץ ומדוניאנין. במשחק נוסף שהיה אתמול בליגה הישראלית בכדורגל נפרדו הפועל חיפה והפועל כפר סבא בשוויון 0-0. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה מכבי תל אביב את מכבי חיפה 67-59. מכבי אשדוד הפסידה 72-90 להפועל אילת. היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו עירוני נס ציונה מול מכבי ראשון לציון, וכמו כן התמודדו בשעה 8 בערב שידור בספורט 5 הפועל תל אביב מול מכבי קריית גת. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.